אבא, תגיד ביי לדיל, הוא נוסע. אבאלה. מה? תגיד לו שלום. הוא נוסע, הוא חוזר לנפאל, הביתה. מי כתב לו את זה? מה? מי כתב לו את זה? מי כתב לו? תגיד לו נסיעה טובה, משהו. ביי, אבל שותה לי מזה. אנדרו, תגיד לו עכשיו, אוכל. אין סבא. הוא גם הולך. הוא בא איתך? דיל, הוא קורא לך. רגע, כן. אתה נוסע ומזמין אותנו לחתונה. כן. בסדר? מה הוא אומר? אתה נוסע ומזמין אותנו לחתונה. ותאמין לי שהיא חתיכה מוקצרת. אוקיי. חתיכה כמו שצריך. אוקיי, אבל הולכים. ביי, אבא. תגיד ביי לדיל. ביי, אבל ביי, מאמא, ביי. שותה לי. דניתן. ביי, מונטיק, ביי.